‫הנוכחות זה כאילו שאתה יודע שזה אתה, ‫אתה מרגיש את עצמך. ‫אתה מרגיש את הקיום של עצמך. ‫מרגיש קיום של עצמך. ‫תראה, מודעות זה משהו ‫שכדי להסביר אותו הוא סובייקטיבי. ‫זאת אומרת, אם לא הייתה לך מודעות, ‫איך אפשר להסביר לך מה זה מודעות? הרי מה זה מודעות? הרי אף אחד לא ראה מודעות, אתה ראית שהוא מודע לעצמו. אתה לא ראית, אתה ראית שהשולחן לא מודע לעצמו, אתה לא ראית. אלא מה? אתה ראית שאתה מודע לעצמך, יש לך תחושה מסוימת, יש לך תחושה מסוימת, והתחושה הזאת נבדלת, ואיפה אצלך ההפך שלה? נגיד לגבי דבר שהוא לא אתה. נגיד, אומר, אני מרגיש שזה אני, אני מרגיש שזה לא אני. זה כמו בילים אחרות להגיד, אני מודע לכך שזה אני, אני לא מודע לכך שזה אני. זאת אומרת, באותה מידה יכולת להסתכל על הקיר ולהגיד, זה אני, זה אני. באותה מידה. נכון? בעיקרון. איך עוד הבמה לפעמים? סליחה, לא הייתי. עוד הבמה, מה אתה אומר? אני אומר שיש לך תחושה של אני, אוקיי? עכשיו יש דברים שאתה לא מרגיש כלפיהם תחושה של אני. ואז אתה קורא לזה מודעות, אומר, טוב, אני מודע לעצמי. עכשיו, האם אתה פעם ראית מישהו שמודע לעצמו? כאילו, ראית שהוא מודע לעצמו, ראית את המודעות שלו לעצמו? לא. אולי זה כולנו רובוטים, אתה לא יודע. לא, אבל גם נגיד, בסדר, נכון. אתה רואה רובוט שמתנהג בצורה מסוימת, אתה יכול לדעת אם זה רובוט או מודע לעצמו, לא מאיפה אתה יודע. בסדר, בסדר. אבל בוא, אבל אני מדבר עכשיו כרגע ביחס לעצמי. ביחס לעצמי כן יש מודעות. ביחס לעצמי יש לי ודאות של מודעות, נכון? ביחס לעצמי. יש מודעות, אתה, מה שאני מבין, כאילו מודעות ביחס לאחרים, מודעות ביחס לעצמי, נכון? כשאתה אומר, הנה קיר. כן. מה זה הנה קיר? אני רואה פה קיר. נכון. אז אני הזה, מה המשמעות? שאתה אומר, אני יש לזה משמעות מסוימת? כן. זה המודעות. עכשיו, המודעות הזאת היא, קודם כל, שתי שאלות בזה. שאלה אחת, המודעות הזאת היא, אני חושב שגם קראתי בספר, שזה כמו עצם, זה עצם כאילו, זה עצם במציאות? אז אם כך, אז איך... זה שאלה אחת, האם בעצם זה עצם במציאות? יש עצמים, וזה אחת העצמים במציאות. אחת הצורות של המציאות זה להיות מודע לקיום. זה שאלה אחת. שאלה שנייה, אני לא יודע, לכאורה זה לא תופס מקום, זה תופס מקום הזמן, זה תופס משהו. אז פה לגבי השאלה השנייה. לגבי השאלה השנייה, אתה לוקח ישות, ואתה אומר, האם היא תופסת מקום וזמן? האם מחשבה תופסת מקום וזמן? תלוי, מה תגדיר מקום וזמן? מקום בעיקר, נגיד, אני צריך לדעת. מקום. לא משנה. כיסא תופס מקום? כן. באמת? כן. אם אתה שם כיסא ביער, הוא תופס מקום? תופס מקום, לא יודע. הוא לא תופס שום מקום, יש מלא מקום פנוי. לא משנה, תופס מקום, אבל... את המקום שהוא נמצא, הוא תופס. במחשבה תופסת מקום? זה אותו דבר. אז גם אני תופס מקום. איך? אבל זה לא... כל ישות... מה, איפה? כאילו, היא לא מוגדרת. כשאתה מרגיש אני, זה נגיד מונע ממישהו אחר להרגיש שהוא זה אתה. אתה תפסת את המקום של האני שלו. נגיד שיש 100 אני. ואני שלך נמצא באיזשהו מקום, שיש לו תחושת אני, זה אני. אז איפה שהוא נמצא על זה אני, יש מישהו אחר שלא יכול להגיד זה אני. או עליך מישהו לא יכול להגיד זה אני. זה פעם, זה תלוי לשפה שאלה ראשונה, אם אני מגדיר אני, שזה עצם כמו ישויות, יש צורות שקיימות במציאות. זה יכול להיות, כי איפה שצורה אחת קיימת, אז הצורה השנייה לא קיימת. אבל אם אני מגדיר שהמודעות, הקיום זה משהו, לא, זה לא משהו עצם. יש כיסא. יש כיסא. אני לא מתופס מקום הזמן, כי יכול להיות ש... יש כיסא. אני יכול להיות בתוך זה ובתוך בתוכי ולהיות אני, זה לא תופס... לא לקח את המקום שלו. עכשיו, מה השכל שבדבר? למה לכאורה שהוא שואל שאלה, יש מצבים שהוא שואל שאלה ואני בא לענות ונותן לי לענות, ומצבים שהוא ממשיך את השאלה, למה? מה השכל שבדבר? הוא רוצה שתהיה בטוח שהבנת את השאלה שלו. זה הסבר אחד, מה איזה עוד הסבר יש? שהוא מנסה להבין את השאלה תוך כדי שהוא שואל אותה. בשביל עצמו הוא מסביר את השאלה. בשביל עצמו. הוא מנסה להסביר, הוא חושב שאם הוא מסביר אותו, אולי תהיה תשובה אחרת. אבל אני אחלום שנה, תראה.
יש כיסא. אני רואה כיסא. כן. עכשיו, אתה יכול להגיד שיש, כמו שיש כיסא, יש אני. יש אני, מה זה אני? כמו שכיסא זה ישות שהיא כיסא, אני זה ישות שהיא אני. כי יש ישות שמודעת לקיומה, קוראים לזה אני. יש זמן ומקום, בגודל אינסופי, בתוכם יש אינסוף חלקים, כל חלק הוא ישות, ואם אחת מהישויות מודעת לקיומה, כאילו, מה זה מודעת לקיומה? עכשיו, כל מה שאני אגיד לך מודעת לקיומה, אני אגיד שהיא יודעת שהיא קיימת, שהיא מבינה שהיא קיימת, שהיא חושבת שהיא קיימת, שהיא מרגישה שהיא קיימת. למילים שלנו שומרות את אותו דבר. כן. אלא מה? שזה אחד הדברים שאף פעם לא הסבירו לך אותם, אף פעם לא לימדו לך את זה. ואמרו לך, תדע שאתה קיים, אף פעם לא הסבירו לך את זה. מבית מסוים, תכף אני אסביר לך ההפך. כן. אתה תקשיב לכאורה, מבית מסוים, זה דבר שאף פעם לא לימדו אותך. לימדו אותך, זה שלך וזה לא שלך, זה חשוב וזה לא חשוב. אף אחד אמר לך, תדע שאתה קיים. זה לא צריך להסביר. כולם יודעים שהוא קיים, כל מי שיודע שהוא קיים, יודע שהוא קיים. עכשיו, איך נגיד, יודעים על מישהו שהוא לא קיים, אם הוא לא מגיב. אם מרביצים לו והוא לא מגיב, מדברים איתו והוא לא עונה, הוא לא עזור, אם הוא לא מודע לכך שהוא קיים, איך קוראים לו מת? למה? כי הוא לא ענה, לא הגיב, לא שאלנו אותו מספר שאלות, הוא איתו הוא מת, הוא לא יודע שהוא קיים. אתה מבין? זה רק הבדל בה, אם הוא ענה לנו או לא ענה לו. עכשיו, אז לכאורה מבית מסוים, זה שאתה יודע שאתה קיים, זה נקרא ידיעת האני. אוקיי, אתה יודע שאתה קיים. וידיעת האני הזאת היא כאילו סוג של מחויב, אוקיי? אבל מה האמת? האם באמת אף פעם לא לימדו אותך שאתה קיים? או שאולי יש דברים שמלמדים אותך שאתה קיים, אז מה האמת? שהקיום שלך תלוי בידיעה שיש הבדל בין דבר לדבר. עכשיו, הידיעה הבסיסית שיש הבדל בין דבר לדבר, זה כבר ידעת כל הזמן. כי אם לא היית יודע שיש הבדל בין דבר לדבר, לא ניתן לדבר איתך. אבל מצד שני, בכל פעם שאומרים לך, תראה, יש הבדל בין זה לזה, תראה, יש הבדל בין זה לזה, ובעצם להגיד לך, תדע לך שאתה קיים. היבט מסוים, ידיעת אני קיימת בכל מקרה, והיא בסוג של מחויב ראשון, סוג של מחויב ראשון. כאילו, בלי זה אין מה לתקשר, זה כאילו כמו הבסיס של התקשורת. סוג של. אבל לבית יותר עמוק, גם כשאתה יודע שאתה קיים, זה תלוי בזה שאתה מבדיל בין דברים. ואם לא הייתם מבדיל בין דברים, ואי אפשר ללמד אותך להבדיל בין דברים, כי אם לא הייתם מבדיל בין דברים, לא היה אפשר ללמד אותך שום דבר. רגע שנייה, מבית אחד ידיעת האני היא בסיס... מבית אחד אי אפשר להסביר מה זה ידיעת האני, כאילו אין מה להסביר. טכנית, אני יודע מה שאתה מרגיש, או אתה אומר אני, אז זה הכוונה. הלאה, מבית שני מה? שאומרים לך זה שונה מזה, זה שונה מזה, זה מגדיל את ה... זה כאילו ללמד אותך שאתה קיים. כי מה היה קורה אם נגיד מגיל קטן, היו מלמדים אותך אין הבדל, אין הבדל, אין הבדל, אין הבדל. כל פעם שאומר יש הבדל, אומרים לך אין הבדל, אין הבדל, אין הבדל. זה בעצם ללמד אותך שאין אני. כי אם אין הבדל, בסוף גם תחושת האני תעלה. אבל בבית מסוים יש בתוכך, מחויב שיהיה בתוכך, בלי שלמדו אותך, את האני שמבדיל. כי אם לא היה אני שמבדיל, לא היה אפשר ללמד לך שום דבר. שיהיה ללמד אותך צריך שברי משהו שמבדיל. עכשיו תשאל שאלה אחרת, אם אתה מבדיל בעוצמה מסוימת, איך פתאום אתה מבדיל יותר מהעוצמה הזאת? כי אתה מאמין, אבל למה אתה מאמין לזה? אתה יכול באותו מידה לא להאמין לעוצמה יותר גדולה. וזה כמו לשאול למה דברים משתנים, איך משהו משתנה למשהו אחר. אז אפשר להגיד שיש אין סופני וכל פעם טובה מאחד לאחד, אפשר להגיד שמשתנה, אפשר להגיד הרבה דברים. כל דבר אפשר להסתכל עליו בהרבה צורות. אפשר להגיד שאני זה צורה של משהו, אפשר להגיד שזה מהות של משהו, אפשר להגיד מלא דברים. אבל תזכור, שאם אין הבדל בין דבר להיפוכו, אין שום שאלה. כל השאלות שלך, באשר הן נובעות מההבדל בין דבר להיפוכו. כשאין הבדל, או כשאתה לא יודע שיש הבדל, אין שאלה. או פורמלית אין שאלה. אתה שואל שאלה, אבל למה נובעת השאלה? לכך שאתה מבדיל בין יש לאין.
לא הבנתי, לגבי שתי השאלות. אוקיי. אז התחושה של האני, אני יכול להגדיר אותה, יש היגיון להגדיר אותה שהיא כמו כל עצם אחר שקיימת במציאות? כן, למה לא? תראה, את עצמך, קשה לך להגדיר שזה כמו כל עצם אחר, ואתה יכול להגיד, האני שלו, אם האני שלו נפרד ממנו, אז הוא מילא, הוא תופס מקום, כמו כל דבר אחר שקיים ושתופס מקום. איך עם האני שלו? אם האני נפרד מהישות עצמה, נגיד יש ישות, וזה שהיא מודעת לקיומה, זה מה שיוצר את האני. עכשיו, מה זה מודעת לקיומה? זה שהיא מפרידה בינה לבין דבר אחר. מה זה שהיא מפרידה? שהיא מודעת להפרדה שיש בינה לבין דבר אחר. מה זה מודעות? איך היא יודעת? מה זה מודעות? זה כמו לשאול, מה זה לשאול, מה זה מודעות? זה כמו לשאול, מה זה הפרדה? זה כמו לשאול, מה זה הפרדה? לשאול מה זה מודעות, זה בעצם לשאול, בוא נניח שאלה המודעות, איך פתאום יש מודעות? לשאול מה זה מודעות, אתה כאילו, תראה, בלי מודעות לא יכול להיות לך רגש, לא יכול להיות לך מחשבה, לא יכול להיות לך תחושה, לא יכול להיות לך רצון, לא יכול להיות לך כלום. עכשיו, כשאתה שואל אותי מה זה מודעות, אז קודם כל אי אפשר להגיד לך זה תחושה של, זה הרגשה של, כי זה לא אומר כלום, כי אם אין מודעות אין את זה. זאת אומרת שכשאתה בעצם שואל מה זה מודעות, זה כמו להגיד, אוקיי, תחשוב שאין מודעות ותסביר לי מה זה מודעות במושגים של אין מודעות. אי אפשר לענות מה זה מודעות במושגים של אחרי המודעות. כי להגיד לך, מודעות זה כאשר אתה מרגיש שזה לא אומר כלום, כי אתה מרגיש כשאתה מודע. בסדר, עכשיו נגיד שמישהו יגיד לא נכון, גם בלי מודעות יש הרגשה. אז נשאל אותו, ומה זה הרגשה? אז הוא לא יכול להגיד הרגשה זה כשאתה מודע. נשאל, מה הראשון? הראשון זה מודעות, הראשון זה מחשבה, הראשון זה רגש, מה הראשון? אוקיי, ומה זה זה? עכשיו, כששואל אותי מה זה מודעות, בהנחה שמודעות זה הראשון, אז אי אפשר לתת לך תשובה להסביר לך מודעות במושגים שנוצרו אחרי המודעות. אי אפשר לך מודעות זה תחושה של הרגשה של, כי זה לא מכלום. כשאתה שואל מה זה מודעות, זה כאילו כמו להגיד במילים אחרות, בוא נניח נגיד שלא הייתה מודעות, שאין לנו, עכשיו אם אין מודעות, אז אין הרגשה, אין תחושה, אין כלום. עכשיו, אתה אומר, טוב, תסביר לי מה זה מודעות. כאילו, זה כמו, בוא נניח שאין שום הבדל, ופתאום נהיה הבדל. תסביר לי מה זה הבדל. אז אני יכול להגיד לך, הבדל זה שינוי, הבדל זה הפרדה, הבדל זה זה, אבל כל זה קם אחרי שכבר יש הבדל. כי רק אחרי שיש הבדל, אני יכול להסביר לך מה זה הבדל. אם אין הבדל, איך אני אסביר לך מה זה הבדל? אתה שואל אותי מה זה מודעות, אתה רוצה תשובה מפרספקטיבה של אחרי המודעות או של לפני המודעות? פרספקטיבה של אחרי המודעות, אני יכול לתת לך הרבה הסברים. מודעות זה כאשר אתה מרגיש, כאשר אתה חושב, כאשר אתה זוכר, כאשר אתה מבין, כאשר אתה מפריד, כאשר משהו. ומה זאת אם אתה אומר, לא, אני רוצה, אבל מה זה מודעות? כאילו, מה המהות של מודעות? כאילו, מה מהווה את המודעות? וכמו בעצם מילים יכולות להגיד, בוא נניח שאין מודעות, ועכשיו פתאום יש מודעות, מה קרה שם? וכמו להגיד, בוא נניח שאין הבדל בשום דבר לשום דבר, כי אם אין מודעות הרי אין שום הבדל, ופתאום יש הבדל, אז מה זה הבדל? איך, מה זה הבדל? עכשיו, אבל כדי להסביר לך מה זה הבדל, אנחנו כבר צריכים להשתמש במושגים של אחרי הבריאה, של ההבדל. מה שאני מציע לך, פשוט תשתוק, קח עליו במחשבה לפניי. עכשיו, אז תשאל שאלה, איזה תשובה זאת? נגיד שאתה שואל אותי שאלה, אני אומר לך, עזוב, עזוב, תשתוק, תשתוק. איזה תשובה זאת? אז רבי נחמן מסביר, כי שתוק זאת התשובה. אם אתה תשתוק, אתה תראה שאין שאלה. אם אתה תשתוק ותשתיק את ההפרדה, אז תראה שאין שאלה מה זה, איך נוצרה ההפרדה. אתה הבנת מה הסבר לך? למה זה בעייתי לענות לך על מה זה מודעות? למה לא להסביר שזה תחושת השונות? זה הפרדה. יכולה להיות תחושת שונות, יכולה להיות תחושת שונות בלי הפרדה, בלי מודעות? איך? מה זה תחושת שונות? אתה צודק, אני רושם ביומן, מודעות שווה תחושת שונות. ומה זה תחושת שונות? מה זה תחושת השונות הזו? מה זה תחושת השונות הזו? את אותו שאלה נחליף את תחושת שונות. מה זה תחושת שונות? מה זה התחושה הזאת? למה אני מרגיש שזה שונה ממני? למה אני מרגיש שזה שונה מזה? למה זה הדבר התחושה הזאת? לא, אתה תמציא משהו. לא, זה כבר למה המודעות? זה כבר שאלה למה המודעות קיימת. אתה שואל אותי מה זה מודעות, אתה רוצה שאני אסביר לך. איך נבראה המודעות? אבל זה לא מה זה המודעות עצמה. כשאתה שואל מה זה מודעות, אתה רוצה תשובה במושגים של אחרי המודעות או של לפני המודעות? שלפני המודעות אי אפשר, אין תשובה. ואחרי המודעות התשובה לא מספקת בכל מקרה. למה התשובה הזאת לא טובה? לא הבנתי. מה לא טובה? התשובה שאומרת מודעות זה... זה אם היית שואל אותי מה זה מודעות, הייתי אומר לך, מודעות זה מודעות. זה עונה לך תשובה?
רבים שלי, מה זה מודעות? מודעות היא כשאתה מודע לעצמך, זו תשובה? לא. גם לא. אם, מה זה מודעות? מודעות היא כשאתה מרגיש משהו מסוים, זו תשובה? לא, אבל... מודעות זה כשאתה חש משהו מסוים, זו תשובה? מודעות זה כאשר אתה מרגיש נפרד מדבר אחר. כן, זה כן. אבל זה לא אומר כלום, כי זה אותו דבר. כי להרגיש נפרד מדבר אחר מודעות זה אותו דבר. כי אז לא הוספנו עוד מידע. אז תשאל אותי, ומה זה להרגיש שאני נפרד מדבר אחר? מה התשובה? תגיד לי, כשאני מרגיש שאני נפרד מדבר אחר, מה זה הדבר הזה? כשאני רואה הפרדה בין דברים, מה זה הדבר הזה? מה זה תחושת ההפרדה הזאת בין דברים? אתה יכול להגיד, אתה מודע לשינויים שיש ביניהם. אבל מה זה המודעות לשינויים שיש ביניהם? אז או שנחזור על אותם מושג, או שנגיד את אותו דבר במילים שונות, או שניתן לך תשובה שהיא לא תלויה במודעות, אבל, אבל אם אין מודעות אין תשובה. אבל גם אין שאלה. עכשיו, מקום היא כן תופסת? אתה יכול להגיד שהיא תופסת מקום, אתה יכול להגיד שבזכותה יש מקום. אם אין מודעות, גם אין מקום, נכון? אם אין מודעות... אם אין מודעות, אין מקום. אם אין מודעות, אין שינוי, אין שינוי, אין מקום. רגע, אבל מה עם התשובה שאמרת קודם? שאם יש ישות אחרת... רגע, אפשר להגיד שהיא תופסת מקום כי היא תופסת... כי אם יש עוד אישיות... הרי מודעות חושבת שיש עוד אישיות, נכון? תקשיב, הכל תלוי מה תגדיר מודעות. אם תגיד שמודעות זה הראשון, שמפריד את הכל, זה תלוי במה תגיד. עכשיו זה עניין של הגדרות, מה תגדיר? תגדיר מקום, תגדיר מודעות, ואז נראה אם זה בתוכו, מחוץ לו, או לא תופס מקום וזמן. אולי זה אותו דבר בכלל. אולי המקום והזמן הם מודעות עצמה. רגע, אי אפשר להגיד גם שתופסת מקום, לא הבנתי. נסביר לך שאפשר להגיד הכל. רגע, מהצד שתופס מקום... כל כי... משפט שהוא נכון לוגית אפשר להגיד אותו. חוץ מלהגיד מודעות היא לא מודעות, אפשר להגיד כל דבר. כן, אבל להגיד... שאני אבין, שאני אוכל להבין את זה גם, כאילו, אני מקווה. תלוי מה אתה מגדיר, מה אתה מגדיר. אם המודעות שלך היא לא המודעות שלו, אם זה לא אותה מודעות, נכון, זאת אומרת שהמודעות שלך היא לא, זאת אומרת, המודעות שלך היא במקום וזמן אחרים, היא שלו. למה אתה לא יכול לדעת שאתה זה הוא? לא, אבל לא, למה אתה לא יכול לדעת שאתה זה הוא? שיש רק את המודעות שלי. למה אתה לא יכול לדעת שאתה זה הוא? כי המודעות שלו תופסת מקום, אתה לא יכול להיכנס לשם, כבר יש מודעות אחרת. לא, בהנחה שיש לי, רק לי יש מודעות. בהנחה. בהנחה הזאת. אז איך אני מסביר שתופס את מקום? ביחס לדברים שאליהם אתה מודע. לדוגמה, אני יודע שיש קיר, אז אני לא הקיר. בתודעה. יש מציאות. בתודעה יש הפרדה, כאילו, אומרת, זה לא אני. נכון, כשאתה חושב על האני, אתה לא חושב על הקיר.